האותנטיות ואז האותנטיות הופכת, הכנות כביכול, האותנטיות הופכת לבעייתיות, כשאתה עושה מה שבא לך בכל רגע נתון. אז לא, אז נכון אתה אותנטי, אבל אתה לא יכול להיות אותנטי כל הזמן. אוקיי? מה עוד אתם שומעים שאנחנו אומרים חשוון, חודש האותנטיות, לאן זה לוקח אתכם? אפשר גם לכתוב, אפילו במשפט, במילה. אף אחד לא רוצה לדבר. זה תהליך להפוך לאותנטי. לי יש אולי משהו להגיד. כן. כאילו כזה שזה תחילת השנה, כזה היה לנו את החודש של כל החגים וזה, ואז עכשיו פתאום כזה אתה, כזה פחות כבר יש את החגים וזה, זה חודש שכזה יותר אתה עם עצמך לבד. ואז כאילו אתה יותר מתחבר לעצמך, כאילו את מתחברת לעצמך. נכון, זה... זהו. נכון. עמליה כותבת מה שנמצא. מה שנמצא, נמצא או מה שאנחנו נמצא כשנראה את זה, זה מעניין אותי למה התכוונת. אז חודש האותנטיות, אוקיי, סתם רציתי לשאול אתכם, אני לא הולכת לענות על זה ספציפית כרגע, מה שקיים, אוקיי, יפה. אני הכל צף, פתאום, פתאום האמת עולה לסרפס כאילו. אז אני כן אשתף נקודה מזה, אירחתי חברה בשבת ויצא לנו לדבר על חשבון שזה נורא אותנטי, ואז אמרתי, תראי מה זה, כאילו, דיברנו על האותנטיות שלנו כחברות, כבנות, ואמרנו וואי, חודש תשרי היה כזה מאוד עם ימים נוראים, אז היה לו איזה פוזה כזה של נוראיות כזאת ורצינות, ואחר כך מלא שמחה, נכון? חודש שמחה, ומלא סיטואציות בחודש הזה, וזה, סתם צחקנו על זה שזה כמו אנשים שמראים את עצמם בצורה מסוימת, עכשיו הם צריכים לחייך, עכשיו הם צריכים להיות נוראים, עכשיו הם צריכים לעשות תשובה, ועכשיו הם צריכים להיות צדיקים, צריך משהו, ואז מגיע חודש חשוון ואומר, אין בי כלום, אין בי כלום, נכון, יש לי י"א חשוון, רחל אימנו, נכון, זה יורצייט, אבל אין פה איזה מסיבה גדולה, אין פה איזה משהו גדול, זה מה שיש, קבלו אותי כמו שאני, ואיזה יפה זה בן אדם שבא ואומר, תקשיבו, מה שאני זה מה שתקבלו, what you see is what you get, יש בזה איזשהו קסם מאוד אמיתי, יהיו אנשים שיסקרן אותם, יהיו אנשים שיגידו, ימהרו להמשיך את זה הלאה, אבל מה שבטוח הוא לא ממהר לכסלו, הוא לא ממהר להיות באורות, הוא לא ממהר להדליק את החנוכיה. יש את הרגע הזה של הבין לבין, שאנחנו פשוט מקבלים את הרגע הזה כמו שהוא עכשיו. יש המון מה להגיד על זה, נכון? אפשר לשמור את זה לחלק של השיחתי יותר, או תוך כדי התפתחות דברים. בסופו של דבר אנחנו בהתוועדות, ונורא חשוב לנו לקבל את המסר החי שתורת הפנימיות רוצה לתת לנו, וזה מה שאני רוצה כרגע להביא לכם. אז אמרנו שכל חודש, נכון, יש לה שבט, פעם שעברה יש לה שבט, יש לה אות, יש לה כל מיני דברים שמוגדרים בתוכה, יש לה חוש מסוים. אז חודש חשוון, האות שלה זה דווקא הנון. חודש שעבר זה היה למד, נכון? בתשרי זה היה למד, כי זה היה איזו קדושה שעולה כל הזמן למעלה, שנורא יעל לחודש, אבל הנון פה היא נופלת. יש משהו בנפילה שהוא מאוד זה מה יש, אני לא מנסה להיות משהו אחר, כי אני לא יכול להיות משהו אחר. כשאנחנו נופלים יש איזה משהו נורא אותנטי שמתגלה בנו. לכן כאב יוצר עומק. אבל כאב קורה כשנופלים. אנחנו נורא בוכים כשאנחנו נופלים, אבל אם נהיה אותנטיים, רגע לגלות מה כואב לנו, נמצא שם אוצרות. אבל, חוזרת לנושא שלנו. יש לה נפילה, ויש לה נטייה לנון, נפילה והיעלמות. איפה אנחנו רואים את זה? מי שקצת חובב לשון, למשל בהטיות שונות של השורש בנפל, אתם מכירים את אלה שאומרים אני אנפול, היא תנפול, ואז אנחנו כל הזמן אומרים לא אומרים אנפול, לא אומרים אנצה, אומרים יישא, לא אומרים זה, אומרים, מכירים את הנון הזאת? היא נדחפת. אז באמת אנחנו לא אומרים אנפול ואנפול, אנחנו אומרים איפול, הנון הזאת איפה היא נמצאת, מי שזוכר שיעורי דקדוק, בפה יש לנו דגש חזק משלים, זה בעצם, אם אני מדברת סינית לא נורא, זה יהיה בדיוק שנייה, זה בדיוק הנון הזאת שנפלה, היא לא נעלמת, היא פשוט מסתתרת בתוך נקודה בתוך הפה.
אז אין שום דבר באמת שנעלם לנו מהחיים, צריכים לדעת למצוא את זה. ובמקומה בא דגש חזק, אוקיי, מה שאמרתי. הנפילה מתבטאת גם בצורתה של הנון, נכון? וגם הנון סופית היא בכלל יורדת למטה. אמ, השבט של החודש, שבט מנשה, למה מנשה קשור לחשוון, לנפילה? כי מנשה נולד לאביו יוסף הצדיק. דרך אגב, אני קוראת מתוך הספר הזמן הפנימי, okay, של הרב גינזבורג. כשהוא היה במצרים, יוסף, הוא ירד למצרים, ויוסף, בואו, כאילו, הוא לא הגיע לשם באיזושהי גדולה, הוא בא מהמקום הכי נמוך, ליטרלי מתוך הבור, סבבה? האחים שלו מכרו אותו, בגדו בו, הוא היה במקום הכי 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 לא בגדולה שלו, ושמה נולד לו מנשה דווקא כשהוא עלה לגדולה. אבל הוא היה מנותק לגמרי ממשפחתו. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי. נשני פירושו השכיחני, נפילה למציאות אחרת, שכוחה ורחוקה. כי הוא כמה כאב ליוסף שהוא היה צריך, שהוא הגיע למצב שהוא קורא לבן שלו בשם כל כך קשוח, לא אכפת לו מהילדים בגן, לא אכפת לו. הוא כל כך כאב שהוא קרא לבן שלו על שם הזיכרון הזה. ששכחו אותי, אני נפול, אתם יודעים, לפעמים אני קוראת תהילים, אני כזה, וואי, איזה קרינג' כזה, איך פסוקים כל כך אמיתיים וכל כך חושפים כאב, זה נורא אמיץ להיות דוד המלך, כי הוא כזה, הוא בוכה את החיים שלו שם, ולי זה, לפעמים זה ענק לי לקרוא את זה אפילו. יש משהו בלספר כמה רע לי שהוא נורא אותנטי, ואנחנו כזה לימדו אותנו פחות, לפחות אותי, אני נורא מתחברת למקום של לא להראות את העצבות במיטבה. נפילה במהלך ההיסטוריה, עכשיו, אנחנו צריכים לדעת, כיהודים, אנחנו לא רק מחוברים, רק אני ואת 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 ואת, אנחנו חלק מאיזשהו אחד, ואנחנו באחד פה, אנחנו גם חלק מעם שאי אפשר לנתק, כמו שאי אפשר לנתק אותי מאותך, גם אי אפשר לנתק אותנו עכשיו מאותנו פעם, ולהיסטוריה של עם ישראל יש הרבה מה ללמוד וללמד עכשיו, ואנחנו חייבים לדעת את ההקשרים ההיסטוריים של האנרגיה הזאת שנקראת נפילה, שנקראת שבירה. אז יש שני אירועים גדולים בהיסטוריה שהספר לפחות מתמקד בהם, יש הרבה יותר, אבל הספר מתמקד בזה בגלל חשוון. אוקיי, אז קודם כל זה התהליך, התאריך של תחילת המבול. מי שעוקבת אחרי פרשת שבוע, ממש עכשיו קראנו את פרשת נוח, וזה הזמן שהוא נכנס לתיבה. מתי? בי"ז בחשוון. והוא יצא ממנה כעבור שנה תמימה בכ"ז בחשוון. המבול התחיל כגשם רגיל בתחילת עונת גשמים, אלא שהוא הלך והתחזק ללא הפסקה, וכך בכל שנה. עם הגשם הראשון אנחנו בורחים אל הבית, מרגישים כמו בתיבת נוח ומחכים לראות את הקשת בענן שמבטיחה שהעולם לא יטבע. שמו העתיק של חודש חשוון בתנ"ך קוראים לו בול, מסתבר. ממש כמו המבול, בתוספת המם שמשמלים את המים, מם 40 יום ו40 לילה, אוקיי? כאשר נוח והבנים שלו יוצאים מהתיבה, אגב הם בכלל לא רצו לצאת מהתיבה, היה להם מאוד נוח בפנים, הם פחדו לצאת לעולם שעד לפני רגע נחרב. מי רוצה לצאת רגע אחרי שהלב שלנו חרב מאהבה כוזבת אל אהבה חדשה, מפרק א' לפרק ב', לא יודע, אין לי דוגמאות כרגע נוספות בראש, אם נכשלתי במבחן אני אפחד ממועד ב' אני מניחה. אז גם הם חרב עליהם עולמם, והם רוצים לצאת מהטבע והם נורא מפחדים, ורואים עולם חרב ושומם, הם חווים תחושה חזקה של נפילה, גם נפילת רוח כזו. אנחנו אחרי המבול וכל העולם היפה שהיה נעלם ואיננו, לכו תתחילו מחדש. סרט, אוקיי? אז זה קודם כל מאורע ראשון, המבול. נפילה היסטורית רצינית בעולם.
כאן זה אפילו לא רק של היהודים, זה של כל העולם, כי נוח היה עוד לפני שהיה אברהם אבינו. עוד אירוע משמעותי שמאוד חשוב, ודווקא בתקופה הזאתי, דווקא בתקופת בחירות בארצות הברית, ודווקא בתקופת קפלן, וימין ושמאל, וכל מה שהולך כאן במדינה כרגע, אירוע משמעותי נוסף שקרה בחשוון הוא פילוג מלכות ישראל. ואני בהלם שהיום אני רואה אנשים שבאמת ביוטיוב אני רואה סרטונים של, אני לא יודעת איזה תנועה זאת, איך קוראים להם, לא כזה משנה גם, הם ממש מציעים לחלק את ישראל עצמה לשתי חלקים, כזה ממש, לימין ושמאל כזה, או כל מיני חלוקות שהם עשו, ראייה מאוד דיכוטומית ולא שייכת לאחדות בכלל, אבל בסדר. לאחר תור הזהב של ימי דוד ושלמה, הכריזו רוב השבטים על הקמת ממלכה עצמאית, שהשבטים הראשיים בה הם אפרים ומנשה. בגדול הם אמרו, מה לנו ולחלק דוד? אנחנו תנו לנו להקים מדינה משלנו, מדינת לא יודעת מה, ואנחנו נקים כזה, אנחנו לא רוצים להיות חלק מהשאר בגדול. קריאת הממלכה באופן סופי הייתה כאשר ירבעם בן נבט הקים בבית אל מרכז לעבודה זרה והכריז על חג חדש. והוא קבע את זה בחשוון, ב15 יום לחודש. אז הוא קבע מה היה לנו בט"ו לחודש הקודם, סוכות, שיא השמחה. וחודש אחר כך, רק עבר חודש, אבל בחודש האותנטיות אנשים היו כל כך אותנטיים, וכאן יעל זה מתקשר למה שאת אומרת, מה בכל מחיר עכשיו אותנטיות, גם במחיר פירוד, גם באה לי עכשיו ממלכה חדשה, לא מעניין אותי כלום, אני מספיק אותנטי להודות שאני לא מסכים עם העקרונות שלהם ושלהם ושלהם, אז אני מקים ממלכה כרגע, כי אני אותנטי וככה בא לי, ואני יוצר פילוג בעולם, ומגניב לי ככה לעשות. זו תחילת הנפילה של מלכות ישראל שסופה בנבואה הקשה של נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. כל הקשרים הללו מצטרפים לתת טעם מר בחודש הזה, הנקרא בדרך כלל מר חשוון, מי שמכירה, לפעמים אנחנו אומרים גם מר חשוון ולא רק חשוון, רק. אוקיי? אז אותנטיות באמת לפעמים היא תולדה של אמת פנימית חזקה ושמחה וביטחון, ולפעמים היא איזשהו מצג שווא, הייתי אומרת, של אותנטיות. בעצם זה כאב, בעצם זה פיצוי, בעצם זה כל כך חסר לי שאני היום מתבטא הכי חזק בעולם ואף אחד לא יגיד לי לא. אוקיי? זאת לא אותנטיות. למה זה לא אותנטי? כי אם היית במצב של ריפוי עמוק פנימי, לא היית זקוק לצעוק משהו שלא תואם, לא היית זקוק לצעוק, לא היית צריך לצעוק נקודה. כן יש מקומות שצריך לצעוק, וזה אותנטי. עוד פעם, הכל תלוי אם השורש שממנו אני צועקת או מדברת או לוחשת, הוא אמיתי, וזה בכלל לא משנה. אני יכולה לצעוק, אני יודעת, זה קצת סותר את מה שאמרתי לפני רגע, שלא צריך לצעוק, זה לא נכון. עוד פעם, זה היה בהקשר מסוים. אם זה נכון, צריך לצעוק את זה. אם זה נכון, צריך ללחוש את זה, ואם זה נכון, צריך לדבר את זה בסבבה לגמרי. אני יכולה לחרוז את זה, אני יכולה לשיר את זה, זה לא משנה. זה הכל קונסטלציה של אמת. אוקיי? אבל כל האמת מכילה. דברי. הרי אומרים, אין אמת אלא תורה, זאת אומרת, כל מה שהם צועקים בטיק טוק, בזה, של כל האותנטיות הזאת, זה לא נכון, כי זה לא קשור לתורה. אני לא יודעת על איזה סרטונים ספציפיים את מדברת, אבל אני רוצה להגיד משהו. האותנטיות בעולם היא לא כתובה רק בתוך 5 חומשי תורה, או בתוך 6 סדרי משנה. לאותנטיות יש המון מקום לרגשות, לנושאי שיחה. אני מדברת על דברים של ההלכה, שאסור. הם צועקים דברים על הומואים, על לסביות, שזה זה וזה, וזה אסור בתורה, אחד על אחד. אז אני לא מדברת, יש הרבה אמת, יש הרבה אותנטיות על רגשות ועל הפסיכולוגיות ועל התורות שאלוהים חילק לכל האומות, כל החוכמות. אבל אני מדברת על כל מיני דברים של האנשים שהם צועקים את האמת שלהם, את האותנטיות שלהם, שזה הולך נגד התורה. יכול להיות, יכול להיות. אני לא יודע, עוד פעם, אנחנו נצטרך לפתוח את הסרטון כדי לדון עליו, אבל... לא, בסדר, סתם אני אומרת. אבל בכלל תשמעי, קודם כל בואי, בעידן המצלמה וסלפי, כל אחד יכול להגיד כל מה שבא לו, כל אחד יהיה אותנטי עכשיו, בסדר, זו אותנטיות שלו.
אם זה עומד מול האמת, אם זה תואם את האמת, בואי גם הבאת בכלל נושא שהוא מורכב בפני עצמו, ששם לבד יש כל כך הרבה דיוקי דיוקים, שאנשים שבאמת רוצים להבין בנושא הזה, צריכים ללמוד מה זה עמוק. כן. אז סיסמאות כל אחד יכול לומר, בסדר? וזה, לא, זה המילה, כן, כן, סיסמאות, אוקיי, נכון. סיסמאות זה לא אותנטי, סיסמאות זה כן, צפיות. סיסמאות יפה. זה משהו ששמעתי והתחברתי אז אני אומר אותו, אבל צוטטתי מישהו, וזה גם כנראה תפס, אז זה סיסמה, סיסמה, סבבה. אוקיי. את יודעת, גם בדלת 2 היה לנו סיסמה של הכיתה. בסדר. מי הכי אלופים, בסדר. סיסמה. אוקיי. ריח טוב לנשמה, הוא כותב פה. אז מה התרופה? מהי התרופה לנפילה הזו? אוי, מה קורה לי? מה התרופה לנפילה הזו? כיצד ניתן להחיות את הנפש הנופלת? כולנו נופלים, כולנו נופלים, מכל מיני סיבות. בסוף אנחנו רוצים לקום, אנחנו רוצים להתמודד באמת, וזה לא אומר קלוניקס. להתמודד באמת זה להתמודד באמת עם הדבר, עם אמת. אגב, אין לי בעיה נגד קלוניקס, סתם זה היה רעיון שעלה לי לראש להגיד. הרפואה הראשונה היא פשוט לקום וללכת. כמו שבתורה ההליכה היא סימן של רפואה. אם יקום ויתהלך, זאת באמת עצה שפעם קיבלתי, שמעתי איזה רב אומר, דבר ראשון צריך לזכור שהנפש נמצאת בגוף, ואם אתם חווים תקופה קשה של דאון, אתם כנראה נמשכים רגע ליסוד האפר, קומו ללכת. ברגע שהוא אמר את זה, לא יודעת, איזה חודשיים הלכתי רצוף על הבוקר, ב5 בבוקר קמתי ללכת, וזה וואו, וואו מה שזה עושה, ואני לא בן אדם הלכן כל כך, אוקיי? אז זה קודם כל תורה אומרת בפשיטות. כבד לכם? רחלה, יש מצב את סוגרת את המיקרופון? אשרייך. אוקיי? אז באמת קורה משהו, נופלים לפני שאנחנו נכנסים ללופ הרגשי של יסוד האפר ויסוד המים והם מתערבבים והם הופכים לבוט, קום, תזוז. תרים את עצמך, תתחיל ללכת. המורה הרוחני בכלל, אחרי שאני מתקשרת אליו ואומרת שקרה לי איזה משהו נורא, הוא אומר לי, מהר להתנער, לזברות אין אולקוס כי הם זזות. אז גם אנחנו... האמת שזה נכון, ערב טוב. אני עושה גראונדינג כל בוקר בים, וגם שאני לא מרגישה טוב, וגם שאני לא בטוב, אחרי ההליכה הזאת של 40 דקות, אני בטוב, אין ברירה אחרת. ברור, כי זה משחרר את מה שזה משחרר. מדהים שאת עושה את זה. לחשוב, גם בלי לחשוב, זה היופי. נכון, נכון. זה מוציא מהחשיבה, הפוך, זה מוציא מהלופים. בדיוק. אז כאשר קיימת נטייה להתכנס לתוך עצמך, להתעטף בעצבות שאינה עושה דבר, צריך למשוך לכיוון הפוך ולצאת לפעילות, ללכת ולהתקדם ולא לשקוע בחוסר מעש, ככה כתוב בספר. אוקיי. סבבה. אבל מעבר לפעלתנות, אוקיי? כי זה לא מספיק, כי אנחנו לא נוגעים בדבר, זה מוציא אותנו מהלופ ונותן לנו ומנער את הדמיונות, אבל בסוף אנחנו גם רוצים לגעת ולהתמודד עם האותנטיות שלנו. אז הפעלתנות, כתוב כאן, מהווה ריפוי בעיסוק, שזה נהדר וזה חשוב. אנחנו מגיעים לחוש הנפש המיוחד של חודש חשוון. מה החודש המיוחד, מישהו יודעת, של חודש חשוון? יש לנו רק 5, אפשר לנחש את זה ולזרוק. מה שאלת? מה החודש? מה החוש של חודש חשוון? הריח, אם אני לא טועה, אם אני זוכרת נכון. זוכרת מדויק, חוש הריח. בחוש הריח אנחנו קולטים דברים בצורה שהיא לא גשמית, שהיא לא מגושמת, ולכן חז"ל אומרים שהריח הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו, ובגלל זה אנחנו גם עושים מוצ"ש דרך אגב. מוצאי שבת, יש לנו את הנשמה היתרה, אנחנו משחררים אותה, בסדר, יש שם גם איזשהו סוד, לא ניכנס לזה. לי זה דווקא התחבר גם מאוד להנחה של רבי נחמן. רבי נחמן אומר שחסר לך משהו, שכואב לך משהו, ההנחה הזאת, הנשימה והיציאה הקולית הזאת מהגוף, היא מאוד מגשימה את החוסר, היא גם מגשימה את המילוי. אז מבחינתי זה הריח, זה על אותו רובד עם קול ועם נשמה, ועם נשימה. וריח זה גם לא קשור לתאוות, כאילו, ריח זה משהו
גם כעס, אבל כאילו ריח, בן אדם יכול להריח משהו גם שהוא לא רואה, התאוות שלו מתעוררים. גם מריח. לראות, גם לשמוע. כל תאווה מתקשרת לכל דבר. כן, אבל הכי הרבה מריח. יכול בן אדם להיות. יכול לראות בן אדם הכי מושך בעולם. אם אין לו ריח טוב, הוא לא יכול להתקרב אליו. אבל אם הבן שעשו אדם... עשו ניסוי כזה. כן, ממש. כן, ממש, כן. עשו ניסוי כזה. גם אה, הבן אדם לא כזה יפה, אבל יש לו ריח נעים, אז יותר קל להימשך לבן אדם, כי זה משהו יותר רוחני כביכול. נראה לי לקחו חולצות מאנשים שהם גברי אלפא וחולצות מעוד סוג לא זוכרת מה היה ונתנו לבנות גברים להריח. חננות, נו, ואז עשו את ההבדל. כן, והם נתנו ציון גבוה יותר אני לא רוצה אבל להגיד מי בדיוק היו האנשים, אני לא זוכרת, אבל זה היה... האלפא, אלפא, אלפא. אלפא, ברור. כן? לא בטח. יודעת, אני מעדיפה סיגמה. בכל מקרה. אמ, עם יציאת השבת, הלכה לה גם הנשמה יתרה. יש איזו תוספת בנשמה שהיא נמשכת למעלה בגלל קדושת השבת, ונורא קשה להיפרד, קצת כמו אחרי פרידה, שאנחנו נפרדים מאיזה אהבה, אז עדיין, כאילו, יש איזו נשמה יתרה שעדיין נופלת לה בשלבים, אנחנו לוקח זמן לדאון הזה, איזה חמוד הבן של שירן, שלום לך. ואנחנו נותרים בהרגשת ריקנות וסתמיות. לכן שואפים נשימה עמוקה של ריח טוב ומתנחמים על אובדן הנשמה. וזה ההנחה, כואב לי, אני מתנחמת, נושמת עמוק. זה פשוט, יש איזה סודות מאוד עמוקים לדבר הזה, וזה יפה כי זו פעולה פשוטה. אוקיי? אז גם מוצאי החגים של חודש תשרי עם המעבר לימי החול של חודש חשוון צריך איזה ריח טוב כדי להתעודד ולהתחזק. אוקיי? אז מספיק שזה טפיחה על השכם, תתכונני, את הולכת לחודש לא פשוט, חודש נובמבר, אני לא כזה אוחזת מזה, אבל אומרים שזה מלא שינויים, 11, מאסטריות, אנא ערף, כאלה. אבל מניין עולה הריח הטוב בחודש חשוון? אבל עכשיו דיברתם איתי שאין בו כלום, אז מה עכשיו? אז מאיפה הריח הטוב הזה? לאחר שעזבנו את אווירת החגים ונפלנו אל המציאות התחתונה, ההסבר העמוק הוא שהמציאות עצמה מעלה הריח טוב. מישהו יכול להבין את המשפט הסתום והפשוט הזה, הסתום הקריטריוני הזה? כן, זה שיורד גשם. וואי, נכון, נכון, היום וואי. למשל היה גשם חברה אמרה, ואז היא אמרה, וואי, איזה ריח נעים של אדמה רטובה. יא, את קוראת מהספר כאילו, את יודעת? אני... כן. אבל זה נכון, זה נכון. יש משהו בגשם שהוא כביכול עצוב, אבל הוא... זאת אומרת, נכון, טיילנו, ואז יש את הרגע הזה בין הטיולים, הגשם מתחיל, אני נכנסת ופתאום אני קולטת שהגינה שלי ממש יבשה. זאת אומרת, נשאר איזה משהו ריק אחרי כל החגיגה הזאת, אחרי הפרידה הגרנדיוזית הזאת, בסוף אני קולטת איזה קרקע יבשה כזו, אבל איפה הטיולים של הקיץ? לכפרה, אין, נפרדת, נגמר, חשוון, אוקיי? אבל אז מתחיל הגשם שאת מתארת, והוא קצת מזכיר לי שאין לי טיולים, הוא קצת מזכיר לי שאין לי תשרי, אבל הוא מבשר, הוא מביא משהו שגם אם אני עוד לא יודעת מה קורה, הוא כשלעצמו, המציאות כשלעצמה, זה נעים על הפנים. שנייה רגע להבין איפה אני נמצאת באמת, והגשם מזכיר לנו את זה, הוא גם בסוף בא לתת לנו איזושהי ברכה לקרקע היבשה הזאת, הגשם הזה גם מביא איתו נחמה, אבל גם מאוד מנכיח. כלומר, עם כל הכבוד להתעלות של ימי החגים, השם רוצה שנרד אל העולם עצמו ונפעל בתוכו. בתוך המציאות, בתוך הגשם. גשם זה גם הגשמה. בפועל, מה יש לי כאן ועכשיו. בחודש תשרי היינו כמובן, במובן מסוים, בתוך תיבה, בתוך מציאות תחומה ומוגנת, בבית הכנסת, בסוכה, וכל העולם החולי נותר בחוץ, אבל עכשיו בחודש חשוון אנחנו מקיימים את הציווי שנאמר לנוח בתום המבול, בחודש חשוון, צא מן התיבה, צא מאזור הנוחות שלך, צא מהמרחב המוגן, והתחיל לעבוד בתוך העולם הגדול הממתין בחוץ. כי מחכה לך העולם. אל תחשוב שאם הגשם עכשיו יורד והאדמה עדיין נבשה, וואי וואי מה מחכה לנו. אבל בזכות להסתכל על המציאות. לא לרוץ לכסלו, לא לרוץ להדליק את האורות, לשהות באי נוחות הזו.
לפעמים קשה לצאת מהתיבה החמימה שכבר התרגלנו אליה, ויש כאלה שצריך לתת להם דחיפה הגונה כדי שיצאו. נכון, הקדוש ברוך הוא לפעמים יש לנו איזו אינטואיציה שאנחנו צריכים לעזוב סיטואציה, אנחנו לא הולכים משם, לא הולכים משם, לא הולכים משם, אז מה קורה? אני רואה את עמליה מחייכת כאילו היא יודעת איזה משהו. השם נותן לנו איזו דחיפה, שמישהו אחר ידחוף אותנו אפילו, כי אנחנו לא הלכנו משם, כדי שיצאו. כמו שהצטווה נוח להוציא מן התיבה בכוח את מי שאינו רוצה לצאת, היו כאלה שלא רצו לצאת, אם זה בעלי חיים, אם זה המשפחה שלו, הוא היה צריך להוציא אותם בסוף בכוח. אוקיי. והנה ההופעה הראשונה של חודש של חוש הריח. רגע, עוד לפני שאני ממשיכה. יש לכם, מי שרוצה לתת דוגמה כזאת שהיא ידעה שהיא לא צריכה להיות איפשהו, אבל הוציאו אותה בכוח מהסיטואציה הזאת. כל החיים שלי. אלוהים אוקיי. מוציא אותי מהסיטואציות, מקשרים, כי אני פשוט נכנסת לדבר, לא זזה. אני ממש בעייתי. מרגישה שזה, אנחנו מתוכנתים כאילו, זה אי אפשר אחרת. כאילו לאורך כל התנ"ך, עם ישראל כאילו, רק דרך מכות הוא יוצא. ואין, אני לא אצליח, כאילו ניסיתי, היה לי תקופה שכן אמרתי, טוב, אני, אפשר מטוב להתקדם ולהגיע לעומק, ופשוט הבנתי שלא. וואי, וכאילו, בדיעבד, שלא? אני רואה, בדיעבד, כן, הבנתי, היה את הדבר, אבל באותו רגע, אין סיכוי, ועד שלא תהיה גאולה, זאת הדרך, כאילו, קודם כל תודעת משיח, זה באמת מקום שמאמין בעצמו ויכול לגאול את עצמו, אוקיי? תודעת טוב, משיח. השאלה כן. אם אני צריכה לחכות עד שכל העולם יהיה מתוקן, את סגורה, כאילו את שינית את דעתך מאז? יש לך מקום לפתח? אה, כן, כי זה גם יכול להיות מלמטה למעלה למעלה למטה, כן, אם אני לבד אצליח להגיע לזה, אבל כאילו, את לא יודעת, הסתמכת על התנ"ך, מישהי יכולה לחשוב על סיפור בתנ"ך שממש לא חיכינו שיזמנו ועשינו? מתוך הטוב, מתוך... את צודקת שעל פי רוב זה יהיה קשה יותר, כי אנחנו כאלה, אבל לא, אנחנו... אז אני מניחה שבטח יש הרבה סיטואציות שאני כן הלכתי ועשיתי דברים טובים מטוב ולא מאיזה כאפה, אבל הכאפות הן בלתי נמנעות. אני אגיד לך מה, שאנחנו עושים מתוך הטוב, מרוב שהתנועה הזאת טבעית, אנחנו לא שמים לב זהו, שאנחנו עושים נכון. מתוך הטוב, היא כל כך, היא הזרם הטבעי שלנו, זה אפילו לא מרגיש כמו מאמץ. אני מעודדת את כולנו רגע בשבוע הקרוב, בימים הקרובים, לשים לב לאיזה החלטות אני מקבלת, כי היה לי טוב לעשות אותו. בא לי טיול, אז אני הולכת. אף אחד לא העיף אותי מהבית שאני אצא לטיול, אז רגע, אז היה שווה את זה? כי לא כאב לי מספיק, לא העיפו אותי, לא פוטרתי, לא נזרקתי, אז זה שווה אז את זה? הנה, אז יש לי, אני דווקא בתקופה האחרונה, אני כאילו הרבה דברים שאומנם, לא, את אולי זה לא דוגמה טובה, כאילו עבדתי עליהם נורא קשה, אבל הם פתאום מגיעים בנוחות כזאת, לא מתוך קושי. או יכול להיות זה שהרמתי אפילו במומנטום. מכעיס כזה, אני אומרת, מה, אני לא יודעת כאילו מאיפה זה, לא, זה לא יודעת אם זה קשור. זה אני מרגיש חושבת שזה קשור. קשור למה שאת אמרת קודם, על אותנטיות, שדווקא שאנחנו מאוד קשובים לעצמנו, כמו שאת אומרת, לא במקום הצועק את זה, או הלוחש, זאת אומרת, אתה יכול להיות הכל, מתוך המקום והנביאה הפנימית, אבל אני חושבת שזה נובע מתוך באמת עבודה פנימית שבאנו לעשות פה על בסיס יומיומי, עם כל זה שאנחנו מחכים להיגאל, ובאמת השאלה שישאלו אותנו, האם ציפית וקיווית לישועתך, זו השאלה הראשונה באמת שכל מי שיגיע ליום הדין, מה שנקרא, זה מה שישאלו. אבל עדיין להישען רק על הגאולה הזאת ועל הציפייה זה לא מספיק. ואני חושבת שאדם באמת שירגיל את עצמו לפעול לטובת הדבר הזה, אז זה כבר יבוא לו גם באופן קצת יותר טבעי. אני מחזקת את זה על ידי כל מיני לימודים שאני עושה, כמו שער הביטחון שאני מאוד מחוברת אליו בחובות הלבבות. מי שמכיר או לא מכיר, כל אחד במקומות שלה, אם זה אגרות הקודש, אם זה בליקודי מוהר"ן, זה לא משנה, בסוף זה אותו דבר. אם באמת מסתכלים על הדיוק של הדברים, זה אותו דבר, ואחד המוטיבים באמת שחוזר על עצמו שם זה הביטחון. כמה אתה בוטח באמת בדבר הגדול הזה ממך שמנחה אותך,
שבאמת יהיה טוב, ואז אתה באמת לא נופל לתוך האדמה היבשה או לא יבשה, אתה תחליט. אם אתה בוחר אם זה דבר טוב או דבר פחות טוב. אני חושבת שזו ההסתכלות שלנו. כן, את יודעת, עולה לי מאוד חזק נחשון, לא יודעת למה, הוא עולה לי מאוד חזק, הוא כן היה במצב של אין ברירה, הוא כן היה, אבל אני חושבת שהתנועה הפנימית שלו הייתה בדיוק. מתוך כן מאוד חזק. לא, ובגלל אבל הנה, זה הוא גם הוא בא מתוך הגלות מצרים, כאילו, כי עכשיו הוא עכשיו פעל והם לא. כי זה הגלות הפנימית שלו, זה קודם הגלות, יש את הקולקטיב, שאנחנו חלק ממנו אם נרצה או לא נרצה. ובסוף מה שגם מייצר את הקולקטיב, לפחות ככה אני חווה את זה, עוד פעם, כל אחת במדרגות הרוחניות שלה, שבאיזשהו שלב זה צריך לעבוד רק אם זה בא מתוך המקום הפנימי שלנו, המלחמה הפנימית שלנו, לצלוח את הדבר הזה, את הלקום או לא, להיות עכשיו בעצלות או לא, להגיד יש לי כוח, אין לי כוח. לא כולנו רוצים לעשות מיליון ואחת דברים, אנחנו עושות אותם. שאלה איך אני באמת עושה את זה, אני עושה את זה בסבבה או לא? אני מגדלת את הבן שלי בכיף או לא? זה יכול לשנות את כל התמונה. אז זה רגע דוגמה. אז אני חושבת שזה מתחיל בנו. כן, כן. הדגש פה הוא באמת להבין ולשים רגע אור על הנקודה הזאת שאפשר לנוע מתוך הנאה ולא מתוך דחיפה החוצה. בדיוק. זה כאילו, אם אנחנו רגע מסכמות את הנקודה הזאת, כי היא חשובה מאוד. אבל אני רק, ועוד הנקודה שהעירה לי כרגע, ואני רוצה להעיר אותה גם עבורי וגם כדי לחזק את הנקודה הזאת, שבאמת כשפשוט אנחנו בזרם הטבעי זה לא מורגש, אבל מתוך כאב זה עוד יותר מורגש ומקבל דגש, אז אנחנו לומדים את זה את הלקח, אבל מה אם היינו נותנות לעצמנו פרסים או מאירות גם את הנקודות שעשינו מתוך טוב וכיף. אז אני חושבת שזה מאוד ראוי לעשות את זה. כמה הייתי אמיתית עם עצמי היום? הבחירות שעשיתי היום היו מתוך חיבור או מתוך אילוץ? יותר למצוא איפה אני אותנטית בקטע טוב, בקטע לא של נאלצתי להיות. קטע טוב. והנה ההופעה הראשונה של חוש הריח בתורה הוא בדיוק כאן, לאחר המבול, אז הנה הוא יוצא מהתיבה, העלה נוח קורבן להשם מכל הבהמות הטהורות, ואז נאמר, וירח השם את ריח הניחוח, ויאמר השם אל ליבו, לא אסוף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם. אם אתה מוכן לפעול במציאות, וזה המסר של הדבר הזה, אם אנחנו באמת מוכנים לפעול במציאות, לא בדמיון, לא במה היה, לא במה יהיה, בחשבן, להתחיל מחדש, למרות הכל, שוב פעם להקים בית, שוב פעם להרים עסק, שוב פעם למצוא לקוחות, שוב פעם, לא יודעת מה יהיה. יש בזה ריח טוב, שבזכותו מובטח לנו שלא יהיה עוד מבול. בעצם, אם רגע נוריד את זה לרובד פסיכולוגי פשוט, השם, זה ציורי כאן, נכון? כי הציורים מביאים לנו רעיון שהוא רחב יותר, עמוק יותר, אבל בעצם הוא אומר, אם אתה תפעל, אני לא אצטרך להביא לך מבול. זה בדיוק מה מה זה אומר לפעול? מה זה אומר לפעול? לקום בכיף, לעשות הכל בכיף, לעשות לא עם מציאות חייבת, למה? לא, זה מה לא אתה אומר? אותנטיות. לא כן, זה חייב לא בכיף אותנטיות. לקום, קודם לקום, 7 פעמים יפילו קמים, נו, כל ואז צדיק. מה, קמים. נו, זה שאת עושה את מה שנכון לעשות, זה ההתמודדות. בדיוק. אבל לא קשה לי לעשות מה שצריך לעשות, נו. בסדר? אז מעולה. ומה שלא צריך לעשות קשה. אז מעולה. אם לא קשה לך. אבל בואי ניתן באמת דוגמה. בואי באמת ננסה לפשט את זה. יש לי כאב ביד, ואני לא מתייחסת. האותנטי, נכון, הוא לדאוג לעצמי. אני צריכה לבדוק מה זה אומר הכאב הזה ביד, אולי יש לי דלקת, אולי זה הומואפתי, אולי זה רוחני, whatever, אבל להתייחס לזה. אז אם לא מתעלמת, לא מתעלמת, לא, אני לא דאגתי לעצמי, אני לא היה אכפת לי מעצמי, אני לא הייתי אותנטית לגוף שלי להיות קשובה ביני לבין עצמי מה קורה לי בנשמה בגוף, אז יכול להיות שבסוף זה יחריף ואני אלך לרופא. אז כבר יהיה דלקת מעצבנת יותר. גידים, נכנס לעצמות, איך תדעי?
אני מנסה לתרגם את זה אין לי מושג למה זה הדוגמה שיצאה, היא אפילו לא מרגישה לי מותאמת, נהיה לא, אבל אני מנסה רגע, לא לחשוב, מרגיש לי מדויק אפילו, אבל לתרגם איכשהו, את זה למשהו. יש לי דווקא איזושהי דוגמה. יאללה. האמת שזה קרה לי, זה ממש קרה לי שבוע שעבר ביום חמישי. מהמם. התפללתי בוקר ופשוט החלטתי, לא יודעת למה, וזה לא קורה לי בדרך כלל, שאני הולכת לקניון. בדרך כלל אני לא עושה את זה, ואמרתי יאללה, בא לי להתפנק, בא לי לקנות משהו לעצמי לכבוד הראש חודש. ואני בן אדם עם הרבה אנרגיות, וכל הדרך הייתי עם אנרגיות. בשנייה שנכנסתי לקניון, משהו קרה לי לאנרגיות. התדר שם הרגיש לי, לא מתאים לי. זה אני יודעת לתרגם עוד פעם, כי אני נורא קשובה לעצמי, אבל פעם לא הייתי יודעת להקשיב לזה. ואז מה שהיה קורה, הייתי יוצאת לאיזשהו מסע, ומבינה ש... אוי, המכנס הזה לא עולה עליי, ואז הייתה מתחילה הלקאה עצמית, אולי שמנתי. לא, זה לא מתאים, זה לא, יש לאחותי, בטח היא תגיד שאני קונה בגללה. כאילו כל מיני שיחות כאלה ביני לבין עצמי. עכשיו, בגלל שברוך השם אני כבר לא שם, ברגע שאני מרגישה בגוף שלי שהתדר נמוך לי, או שאני לא מותאמת, או שהתדר לא מותאם לי ולא נעים לי, פשוט הרגשתי שהרגליים לא נשאו אותי כבר. לקחתי את עצמי ואמרתי לעצמי, אוקיי, מה בא לך? שאלתי את עצמי, הייתי מספיק אמיצה לשאול את עצמי מה בא לך. ואמרתי לעצמי, בא לי ללכת לשכב במיטה, יש לי עוד שעתיים עד שאני אוסף את הקטנצ'יק. וזה מה שעשיתי, פשוט באתי הביתה, וברגע שנכנסתי הביתה, התדר שלי, כי במרחב באי הפרטי שלי, חלקת האלוקים הקטנה שלי, נעים לי בה. אז לא הלכתי למיטה, ומצאתי את עצמי באמת ככה תופרת עוד משימה של העסק. אבל למה? כי הקשבתי לעצמי, אז אולי לא קניתי את התיק או את הארנק שחיפשתי, אבל הרווחתי את הנפש שלי, הרווחתי את הכוח שלי, היית אותנטית. ועכשיו עם הלשון בחוץ. היית אותנטית, אמרתי, אני לא נשארת בכוח בקניון, אני יוצאת. בדיוק. עכשיו זה יכול לקרות עם אנשים, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, לא, כי לא נעים לי, כי הבטחתי, כי אמרתי, כי לא, ואמרתי לה שאני אצא איתה ואני עייפה ועם הלשון בחוץ, ואני יוצאת ואני באמת לא נהנית, אז היום אני יודעת להגיד, לא, אני עייפה. גם עם הצד השני, מה את עייפה? אני עייפה ככה קטן, ככה פשוט, לא צועק, פעם הייתי צועקת את זה, או מתחמקת, היום לא, וזה עושה פלאות, זה נותן לנפש שלנו, אני חושבת, את החופש. את מזכירה לי את הילד שלי שהוא מתקשר לחבר ואומר לו, אתה רוצה לבוא לשחק? הוא אומר לו, לא, טוב, שם זה נגמר. טוב, זה גברים כבר, זה... טוב, זה ילדים שעדיין לא העמידו על חזק, הראש שלהם חזק. רעיונות של דחייה, מדהים, רעיונות של פשוט, מדהים. לא, טוב, יאללה, נדבר מחר. פשוט. והם מדברים כאילו כלום לא קרה. שוב, אני אומר לו, לא נפגעת? לא, הוא לא יכול. מה לא יכול? אם זה היה בגיל אחר, במקום אחר, זה היה כזה, בטח זה, ובטח, נכון? כן. אנחנו צריכים להישאר ילדים לפעמים. אני ממשיכה. הכל יש בזה ריח טוב שבזכותו מובטח שלא יהיה עוד מבול, מה שאמרנו. אוקיי, וסתם, אני אוהבת טריוויה כזאת, שימו לב שנוח, הקשר מתבקש בין שמו של נוח, נ"ח לריח הניחוח, נצביע על העובדה שהמילה חשוון פותחת וסוגרת באותיות ח' ונון, נון וח', וגם האות ח' רומזת למספר החודש השמיני למניין, כשסופרים מניסן, והאות נון היא האות של החודש. סתם זה דברים שאני מאוד מאוד אוהבת שהרב עושה. עוד דוגמה מובהקת לריח טוב שעולה מהנכונות להתעסק במציאות ולתקן אותה, היא מתי שיצחק אומר ליעקב שהוא בא לפניו לבוש בבגדי עשיו, נכון? זוכרות את הסיפור? והוא אומר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, יעקב איש תם יושב אוהלים, מוכן לצאת מן התיבה להתלבש בבגדי עשיו איש שדה. זאת אומרת, הוא ראה מציאות בעייתית, יעקב ראה מציאות שעשיו מאוד מבזה את הבכורה, ויש לזה הרבה סודות מה זה אומר הבכורה, הוא הולך לעשות פה בלגן בעולם, אני מוכן לצאת, אני בכלל תלמיד ישיבה, מה לי ולוויכוחים האלה, מה לי ולאינטריגות האלה, הוא עושה מעשה בקרקע, ושם את הלבוש הרוחני גם של האיש ציד הזה של עשיו. למה? כי הוא מבין שצריך לפעול במציאות. אני צריך לברר את הדבר הזה, אני צריך לתקן את הדבר הזה, וזה עושים רק כשהולכים דוך אל הדבר. מזה עולה ריח ניחוח, ריח גן עדן ממש, המחיה את הנשמה. אנחנו אף פעם לא מרוצים כשאנחנו בורחים מהנושא. אנחנו לא מרוצים כשאנחנו הולכים מסביב. אנחנו גם לא מרוצים שעושים לנו את זה. אנחנו רוצים, הדרך היחידה להיות מסופק
באמת היא לדעת שאני כרגע מצדיק את החיים בלעשות את מה שאני אמורה לעשות עכשיו. דחיינות זה אחד הסבלים הגדולים. כריח, רגע, מזה עולה ריח ניחוח, ריח גן עדן ממש המחיה את הנשמה, גם בגימטריה ריח גן עדן זה שווה ערך נשמה, כריח אדמה חרושה, הנה המתעוררת לגשם ראשון, כך הופכים את מר חשוון למתוק ומגלים שהמילה מר קשורה לריח טוב, מר דרור מסימני האקטורית. אז עבודת השם האמיתית שלנו היא להתמודד. עבודת השם האמיתית שלנו היא להתעסק, ועכשיו נגיד, אני לא יודעת מה קורה לי בחיים, סבבה? בואו נדבר על תקופה של אי ודאות למשל, כי חשוון קצת מרגיש כזה, כי הוא לא פה ולא פה, משהו באמצע. להסתכל רגע מה יש לי מולי, זה מה שאני אמורה לעשות. אם אני חושבת שפספסתי הזדמנויות כאלה ואחרות, כי שם הרגיש לי הדבר הנכון, אבל היא הוחמצה, נגמר. בין אם אני החלטתי שלא, בין אם ההחלטה הזאת הוחמצה ממני, לא משנה. לא באמת, לא באמת. כי מה באמת, מה שיש לי פה עכשיו, זה מה שעובדים עם מה שיש. תמיד זה החוק, עובדים עם מה שיש. כי אחרת אני לא בכאן ועכשיו, ואז אני בחשוון, או שאני בתשרי, או שאני בעבר, אני בטוח לא פה. אוקיי. בהקשר הזה נשים לב שהאותיות שבט מנשה הן בדיוק האותיות של המילה נשמה. לומר שדווקא לשבט מנשה המרוחק והשכוח, זה שנולד שם במצרים, בכלל לא קשור, הכבשה השחורה הזו שאיכשהו... נו הנה זה משל. כן. למשל, לא, כאילו, מה שרציתי מצא? להוכיח. נו, תמללי את זה. מנשה שהוא הנשמה, העומק והזה, מאיפה הוא מגיע? זה הכי רחוק, כאילו. לא, הוא נופל הכי רחוק, אבל הוא בא מהשורש הכי גבוה, אבל הוא בהתגלמות של של הכי נמוך. כן, כי איכשהו זה תמיד שם, עד שתהיה גאולה מלאה. גם העולם הזה, זה העולם הכי נמוך, העולם העשייה, אבל הנשמות באו מכל העולמות העליונים. אני חייבת להגיד משהו לגבי הנושא של גאולה. רגע, בוא נשמור את זה, זה שנייה. זה קשור לזה, זה קשור בדיוק קשור, אז תגידי. לא, היא פשוט אומרת, כאילו כביכול, שזה ברע, עד שתגיע הגאולה. את הגאולה את יכולה להביא. נכון, אני לגמרי, היה לי יום אחד ממש חזון כזה התחיל הלב שלי להתעורר, כאילו לא משנה עם כל הדברים שעברתי, זה ומה משנה. שראיתי זה איך שלבבות פשוט כאילו נדלקים ויוצרים אור כזה שפשוט מושך מלמעלה, כי אי אפשר להתעלם ממנו. זה לגמרי זה בדיוק אבל עדיין, כאילו יש לנו את הרמת שליטה של, כאילו בסוף זה צריך לבוא מלמעלה. זה אולי אנחנו נוריד את זה, אבל... זה ההשתדלות. את עושה את שלך, חובה עלינו להבין את הערך, חובה עלינו לזהות את המתנות, חובה עלינו להכשיר... נראה לי גם חלק מההסכמה הזאת שאני אומרת, טוב, כאילו זה ככה, זה גם שאני לא אעשה, אני לא מבקרת את עצמי. אני ממשיכה ומגיעה, כאילו, ואין מה לעשות, אז לא קלטתי אז, ובדיעבד אני רואה שהיו סימנים, אבל ככה זה היה צריך לקרות, ואז, כאילו, זה ממש, יש לי ממש סיפור שקרה, שכאילו האיש שלי כזה מספר לי מה קורה, דברים כאילו שמטלטלים, ובאותו רגע, ממש הבנתי, אז אולי זה כאילו הכי קרוב של טוב מטוב, הבנתי מה זה לברך על הרע, כשם שמברך על הטובה, עד שהרע כבר נהיה ממש טוב, אבל זה היה קשה, זה היה נורא נורא קשה, אבל היה ברור לי שזה יוביל לזוגיות יותר טובה, להורות יותר טובה, לפרנסה יותר טובה, כאילו הכל זה ירים את זה, אבל זה קשה רצח. וזה בא מאיזושהי מכה, אבל אולי באמת ההבנה הזאת שבסוף אני לא יודעת שזה לא, שהעצב הזה הוא אפשר לעבור דרכו והוא לא כזה, אני לא יודעת כאילו באיזה מילים להשתמש, זה כאילו ההשתדלות שלנו, אבל זה כן בעולם, וואלה זה היה את קשור. משתמשת בדיוק במילים המדויקות. אמרת, אני לא אתעלם מזה, את אמרת, בכאב הזה, לעבור בשער הזה, כי מי שבאמת תסכים לעבור בשער של הכאב ושל העצב, אז זה בעצם כל השיעור. מי שיסכים להיות אותנטי. מי שמסכים באמת לחוות את זה, כי זה כמו שאני, סתם דוגמה, אגיד למישהו, לא, אתה לא כועס עכשיו.
אוקיי, הוא כועס, אז אולי הוא הגיב בצורה שתורגמה למציאות, בצורה שלא מתבטאים ככה, אבל הוא כועס, או אני כואב, תכאב. אם אנחנו נסכים להרגיש את מה שאנחנו צריכות להרגיש, אז גם הזמן הזה יצטמצם, זאת אומרת הוא לא יהיה מעמסה עלינו, ואז באמת נגדל ממנו ונבין את השיעורים. נכון. הגברים הכי אלימים הם אלה שהושתקו, שלא נתנו להם מקום לכעוס, אמרו להם אסור לך ככה ואסור לך ככה. נכון, ואז האגרסיה מתפרצת. לגמרי. גם אצלנו אישה שהחזיקה את כל הרגשות בסוף מתמוטטת מאיזשהו משהו וקוראים לה היסטרית. או מחלה בגוף, אם את לא מוציאה את זה בפה, אז או מחלה בגוף, נכון, אנחנו הלכנו שנייה להתנהגותי, אבל כן, מחלות כמובן, גם גברים המון חולים מכעסים מודחקים. אוקיי, מה אמרתי פה? שדווקא לשבט מנשה המרוחק והשכוח לכאורה, יש את היכולת להעלות ריח ניחוח שהנשמה תהנה ממנו. למה? כי אמרנו שמנשה זה נשמה. אז דווקא מי שנופל ולומד את השיעורים, כמו שאתם מתארות פה בכל הסיטואציות שלכם, הנשמה שלכם לא הייתה מהירה כמו שהיא מהירה עכשיו, אם היא לא הייתה נופלת, לומדת, מעמיקה, מפנימה ומצמיחה את הקומה החדשה הזאת על הנפש שלה. ואתם יודעות, יש דברים שחוויתי אני אישית, מאוד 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 כואבים, ואני שואלת בכנות, האם היית מוותרת על השיעור הזה? בכנות, ובימים טובים יותר אני מודה שלא, שלא הייתי מוותרת. אוקיי, אז כאשר נופלים אל המציאות האפורה, עלינו לדעת שנשלחנו אל המציאות הזו כדי לתקן אותה, ודווקא ממנה להעלות ריח טוב. כשאנחנו מבינים את הקונספט הזה, אז ככה אנחנו מסלקים את ההגמומיות של ימי החולין, ומפיחים בהם נשמה חדשה. מה יש פה על האות נון? טוב, זהו. אז בואו רגע נסגור את המעגל של מה שדיברנו על הבעיה ההיסטורית, ובואו נראה איך אנחנו יכולים רגע להתחבר לעניין הזה. נזכרנו את הפילוג של הממלכה שאירע בחודש חשוון. את היית פה, שירן, בשלב הזה? לא, לא, בהתחלה הייתי עם הבן שלי. כן, אז ציינו שני אירועים היסטוריים שקרו בחשוון, אחד זה התיבה, נכנסו ויצאו מהתיבה, והשני שחילקו את הממלכות לשתיים, ממלכת ישראל ויהודה, שזה עצוב, כי זה פילוג, ואז פילוג. כן, דימינו מה שקורה היום בעולם, אצלנו, ובעולם ואצלנו, וזה מגיע עד הפנים פנים. זה מדהים איך זה מתקשר ממש, כי כל העולם שלנו הוא דואלי, וזה בדיוק מה שקורה היום, שהאור בעצם עומד להתגלות, אז יש המון חושך. פתאום יש כל ההסתרות יורדות, ופתאום אנחנו מגלים על זה ועל זה, והפרשה הזו, והפרשה הזו. כן, זה היותר עמוק של מה שאת אומרת, זה שבסוף אנחנו בכלל מגלים שהכל זה אור, שזה הכל הזוי. מהאור של האינסוף, פשוט יש רמות של אהבה, של קדושה, כל מי שבאמת רוצה להעמיק בזה. עוד פעם, אני לא בן אדם רגיל, אני רואה את זה, בסדר? אני גם מודה, אני אומרת, פעם הייתי מנסה להסביר את זה, יש דברים שאנחנו לא יכולים להסביר, כמה שנרצה, בסוף כולנו, אנחנו לא יכולים בתוך להסביר, שרשרת, נכון, אנחנו לא יכולים להסביר לבן אדם למה הוא עבר את מה שהוא עבר, או למה אומה עברה את מה שהוא... לי זה ברור, שאני מגיע אליי נגיד מטופל או מישהו, אני רואה את זה שחור על גבי לבן, אבל עוד פעם, איך אמרת, זה המתנה, ולקח לי המון שנים אחדות. לגלות אותה. אז את רואה אחדות, אבל את מכירה במציאות שגם יש את הפילוג, ובסך הכל, מה זה קבלה? הכל מקביל פה. זה קורה גם אצלנו. זאת נכון. אומרת, זה לא חיצוני, אני מאוד מאמינה ויודעת שכל מה שמשתקף במציאות שלנו, בסופו של דבר זה ממש כמו מקרן שיוצא החוצה מאצלנו. וגם אנחנו דואליים, אז פעם אני למעלה, פעם אני למטה. פעם יש לי עכשיו מטופלת שכל הזמן ככה בדילמה, יש לה שתי דילמות מאוד מרכזיות, וזה יכול מאוד להתקשר לכל מה שדיברנו פה. אם היא רוצה להמשיך בתשובה או לא, כי היא באה מבית דתי והיא לא רואה את האמונה כמו שהיא לומדת ברוך השם היום. ומצד שני היא הייתה נשואה ויצאה מהנישואים שלה והיא מבינה שהיא בכלל לסבית. זאת אומרת יש פה שתי מלחמות על בסיס יומיומי שהיא נלחמת איתם. ובסוף היא הסכימה להבין שאולי היא גם וגם. שהיא גם אוהבת נשים וגם אוהבת גברים.
והיא גם יכולה לקחת רגע מעולם הקדושה והאמונה, וגם קצת מהעולם החילוני והמסורתי והפחות, מדברת על ראייה שהיא לא שחור לבן, שהיא יותר מורכבת ומכילה את הכל. נכון. בדיוק, וזה גם בנוגע בזה, לנקודה של להכיל את עצמנו, ולא גם בזה צריך לדחות את כן, עצמנו. נכון. אז הזכרנו את הפילוג הממלכה השירה בחודש חשוון, אכן העיסוק בימי החול לאחר הנפילה מפסגת החגים הוא נקודת המבחן של המלכות. אפשר לומר שלמלך אמיתי יש חוש ריח מפותח. כי זה גם אגב מלך המשיח, מי הוא יהיה? אחד שמצליח לזהות את כל הגוונים של העם, את כל הגוונים בעולם. לפי הריח. הוא ממילא לדעתי אחד שבא מה זה מלמטה, כי בשביל להצליח להבין את כל העומקים הוא צריך להתחיל להכיר. שם, להכיר, לחוות. אנחנו לומדים רק מחוויה. אז הוא היה צריך להיות במקומות כאלה עם סירחון, סליחה על המילה, כדי להצליח להריח גן עדן. מה זה להצליח, איך אני מדמה להצליח לראות גן עדן? יש נגיד מלחמות שאני יודעת שניצחתי, שעצם זה שאני כבר לא שם, תודה רבה, אני יכולה להניח זה, להגיד להשם, סיימתי, זה רק לדעת שאני לא שם, זה לבד גן עדן. אתה לומד להעריך את החיים, אתה לומד להעריך את העולם. זה אנשים שחוו, שלא נדע, מוות קליני, או כמעט מתו, אז הם גם חווים את ההודעה הזאת בצורה שהיא יותר מובהקת, נכון. ממישהו שלא חווה את זה. נכון, אז המלך הוא זה שמריח, יש לו ריח מפותח, הוא מרגיש את המציאות, הוא יודע לפעול בתוכה ולהפיק ממנה ריח טוב. תדמיינו היום שליט שהיה מצליח לקחת את כל מה שקורה בארץ הזו, ושכולם יצליחו לראות איך זה לטובתם. זה הזיה, זה הזיה, זה לא אפשר, אנחנו לא יכולים לדמיין מציאות כזאת, או אולי כדאי שנצליח לדמיין מציאות כזאת כדי שהיא תצליח לקרות. זה אומר שאם אני מצביעה את זה, אני מחויבת מטעם המציאות לנסות להקשיב שנייה לצד השני. אני לא צריכה להסכים, אני צריכה למצוא נקודה אחת של אמת. אחת שאני מזדהה בה. וזה בדרך כלל ליפול דווקא יותר על הימנים. וזה גם תמיד נופל בדברים היומיומיים. זאת אומרת, זה אצלך בבית, זה לאו דווקא בחוץ. ששם יותר קשה. כל רובד, נכון, בתוך הבית בכלל, כאילו בין גבר לאישה ובין אימא לילדים, בין אחים, ברור, אבל הלכתי דווקא על משהו שהוא כל כך נוכח היום בתקשורת, שכולנו יכולים להבין במה מדובר. סתם, דמייני טראמפ והאריס, ראיתי סרטון ממש יפה, ששואלים את אשתו של קלינטון, איך קוראים לה? הילרי, אומרת, את יכולה להגיד משהו אחד טוב על דונלד? והיא אומרת, הילדים שלו. תודה רבה, כפרה. זה מעיד הכל, זה בערך אומר הכל, לא? זה מעיד שהיא לא אמרה משהו עליו. אבל מי היא עשה רצתה אותם להגיד כאלה? משהו עליו, כי זה רדיקליות מסוימת. אז אמרו לדונלד, טראמפ, אתה יכול להגיד משהו טוב על הילרי? והוא אמר, אני קודם כל מקבל את המחמאה על הילדים, תודה רבה. ואפילו שהיא לא יכולה למצוא בעצמי, בי משהו טוב, אני דווקא יכול להגיד עליה, שלמרות שאני לא מסכים איתה על כמעט כלום, אני מעריך את כוח ההתמדה שלה ואת הפייטריות שלה, ואפילו רואים איך היא דמעה קצת כשהוא אמר את זה, בגלל שלמרות אם אנחנו כל כך אנטי, אבל אתה מצליח לראות בטוב, זה משהו שהוא פותח לב ומוריד חומות, וזה שיח שהוא מתבקש שהוא יהיה פה, בין כל שני כתבים בעולם. נקודת הצדיק של רבי נחמן. כן, נקודת ההשתקה. בדיוק. חייב שיהיה. אם אני לא הצלחתי להבין את זה, אני לנצח אהיה בגלות. אם אני לא מצליחה להבין שבקפלן יש משהו טהור. מה זה קפלן? סליחה שאני... אלה שהם נגד סרבנות ונגד צבא ונגד ולהוריד את הממשלה. נגד הכל בערך. הם חייבים להיות, כי צריך שזה לעומת זה. זה לא יכול להיות שכולם יהיו בעד, חייב שיהיה נגד. אני איתך לגמרי, ברור. זה ברור. אבל נכון. ויפה שאת רואה את זה, אבל אני אומרת יותר מזה, אנחנו גם צריכים למצוא את אנחנו צריכים רצון לאחדות קודם כל, ואז למצוא את המשותף, ואולי זה משרת את זה. זה היה הערת אגב. סגירת מעגל אחדות. במקום החג שפילג את הממלכה, יבוא חג חדש, הוא חג ייחוד הממלכה וחנוכת בית השלישי בעזרת השם. זה מה שהספר אומר. מלכות משיח בן דוד מחזירה אותנו לנון בכמה רמזים.
ראשית, נון היא האות ה-14 באלף בית, היא גם הגימטריה של דוד, מלך המשיח. ועוד באחד ממזמורי תהילים העוסק בדמותו של המלך נאמר לפני שמש ינון שמו, מפרש רש"י ינון לשון מלכות ושרה, זה לא סימנתי לי לכתוב כי זה כבר נשמע לי מורכב ועמוק, אני מדלגת על זה. זהו, אז שורה תחתונה ואחרונה ואז אפשר לעוף על עצמנו, עיסוק נכון בחיי המעשה סופו שימצא חן בעיני אלוקים, לא רוחניות מנותקת. יכול להיות שאני פועלת מתוך איזה רוחניות, מאיזושהי אמת, מאיזושהי, אבל התנתקתי ממי שלידי, אני מדברת גבוהה גבוהה, חברים שלי הקוראים כבר לא מבינים מה אני רוצה. כי אני בתדר מאוד הנקודה גבוה. של הדבקות, לדבוק בהשם. ואגב, זה סוד גדול. בעל הסולם נראה לי מדבר על זה, ששואלים אותו, מה זה שלווה בעולם הזה? זאת אומרת, אתה רוצה שלווה? אז זה בן אדם שדבק בהשם, ואז ממש נותן, עוד פעם, זה חתיכת ספר שהוא נותן את ההסבר, מה זה לדבוק בהשם. אז זה בדיוק זה איך אתה מדביק את עצמך אליו ורואה רק שהכל לטובה, ועוד פעם, אבל אם לא חי אני את מדבקת הרוחניות. אליו ושוכחת את כל החברים שלי. זה מה שאני אומרת, זה לאו דווקא לדבוק בו ולהישאר בה למעלה, אלא זה להישאר בה למטה, זה להפוך את זה לגשמי, ולא רק אני עכשיו הולכת לסדנאות מיינדפולנס וויפאסנה, ולדבוק בהשם זה גם לבוא ולהסתכל על הדברים של בן אדם לחברו, או אם עכשיו הבן אדם שחתך אותי בכביש, למרות שאני ממהרת, אז זה לא להתבאס עליו ולהגיד, לשפוט אותו לקו זכות, לא לקו חובה. או אם עכשיו, לא יודעת מה, מישהו עיקם פרצוף, אז אולי זה לא בשבילי העיקום פרצוף הזה, אולי הוא עכשיו מרגיש משהו שבכלל לא קשור אליי. זאת אומרת, אני כן חושבת שזו נקודה שהיא, זה עוד פעם, זה איך אתה מסתכל על המציאות. אני לא חוזרת רק, למשפט, אני חוזרת למשפט, עיסוק נכון, הוא כאילו מסכם את זה נורא יפה, עיסוק נכון בחיי מעשה, סופו, זאת אומרת יכול להיות שאני עוברת תהליך, אבל סופו, שימצא חן בעיני אלוקים ואדם, אוקיי? כמו ונוח מצא חן בעיני השם, נכון? וכמו אישה מוצאת חן בעיני בעלה, וזה סוד החן. הסוד של החן, חן מה זה? זה לא דווקא יופי. יש חן, יש מציאת חן, יש פה איזה ניחוח שהוא טוב, עשית מעשה, לא דייקת, אבל הניחוח שעלה, ההשתדלות, מריחים שאתה בן אדם טוב, אי אפשר לזייף את זה. אי אפשר לזייף אותנטיות. אי אפשר. זה סוד החן המקיף את המילה חשוון, כאשר שתי האותיות באמצע המילה שין וו עולות בגימטריה אישה וחן חשוון הוא אישה חן, אישה מוצאת חן. זה צריך כזה כבר לוח, לא משנה. אוקיי, סבבה? אז זה בגדול, באים ואומרים, חשוון זה חודש אותנטיות, דווקא בגלל שהבקשה בו והתקופה הזאת, האנרגיה הזאת עכשיו בשנה דווקא מבקשת מאיתנו לעסוק בקיים, לא לזכור את מה שהיה, היה תשרי, היו ימים נוראים, עשינו תשובות, נכון, ואחר כך הייתה שמחה, היו לנו תקופות שמחות בחיים, אנחנו לא צריכים, אפשר להתגעגע, אבל ההתבוססות בעבר זה תשרי. אני יכולה לקוות לעתיד, חודש מהיום, כ"ה כסלו, אני מדליקה זה, ואני יכולה, הנה, עובדה שאני מכינה, עובדה שהשמן לחנוכיה כבר ישבה לי בסוכה, אני מכינה טכנית את החיים שלי, הכל טוב, אבל מה התקופה עכשיו מבקשת ממני? בהכי אותנטיות. אם נפלת מהחגים האלה, אם נפלת, לא משנה ממה, עכשיו תשבי פה, תשבי ברגשות שלך, תעבדי עם מה שיש, תהיי אותנטית, כי אם את תגידי שהכל טוב, את שקרנית. וזה לא עבודה שמוצאת חן בעיניי. למה? כי בסופו לא יהיה מציאת חן, את לא תאהבי את עצמך, כי משקרת לעצמך בלי סוף, את מסתכלת במראה, את לא רואה את מי את מזהה, את מפתחת הרגלים שלא מביאים אותך לשום דבר בגלל שאת באה באנרגיה לא אותנטית לאנשים, אז כפרה, יותר מאי פעם, החודש הזה עכשיו, אותנטיות, אותנטיות. מה בא לי באמת שלא פוגע באנשים, ולפעמים זה גם יכול לפגוע באנשים, זה האחריות שלהם, אבל עוד פעם, לא דורסת אף אחד, אני מקסימום יכולה לסרב, וזה מותר לי. דברים כאלה, לשים גבולות, מותר לי. גבולות זה אחלה נושא לאותנטיות. אז תודה למי שהייתה עד עכשיו. האות נון של ההתכנסות, האות נון היא ככה כזאת, היא
היא מביאה אותך להתכנסות בתוך עצמך. החשבון הזה, כן, זה מה שאמרנו האות, גם האות על... של החודש. אם החודש שעבר זה למד, וזה, אתה יודע, יש את העלייה למעלה, לרוחני, אז בוא רגע, עכשיו תתכנס, רגע תעשה את החשבון נפש באמת, אבל בינך לבין עצמך, ומפה תצא החוצה. כי אני נכון, חושבת שבלי להתכנס רגע פנימה, באמת, כמו שאת אומרת, לעצור, לשאול את עצמי, לשאול את עצמי מה אני רוצה. נכון. ועל ילדים אפשר הכי ממש לתרגל את זה גם. הרבה פעמים, לא יודעת מה, הגננת או חברה, מה הוא רוצה עכשיו? מה הוא רוצה? מה הילד רוצה? עצרת לשאול, שאלת אותו רגע מה הוא רוצה, וזה מדהים התשובות שהם בעצם מוציאים מעצמם, ואז כזה יואו, לא חשבתי שזה מה שהוא חשב. אם הוא תרגיל כועס, אימהות, או... תרגיל אימהות שאני יכולה להמליץ, זה שפעם הייתי נגיד נוסעים באוטו, הייתי אומרת לילדים שלי, ויש לי 3, וכל אחד מיינדסט משל עצמו. הייתי אומרת לו, עכשיו מותר לכם, אני מאפשרת, 3 דברים טובים להגיד לאימא, ו3 דברים שהייתם רוצים שהיא תשפר, אם הייתם יכולים שזה ישתפר. והם היו בהלם. מה, נגיד לה זה, מותר לכם להגיד הכל, אני לא חייבת להקשיב. אבל אני רוצה לשמוע מה יש לכם, אולי זה רעיון טוב. אוקיי? אז זה היה מדהים איך הם יכלו לקבל את המקום הזה, והם פשוט ברגע שנותנים לבן אדם להיות אותנטי, פתאום אנחנו שומעים כל כך הרבה תוכן, נכון. והעיקר שלנו מקום לביטוי, וביטוי זה גם דבר אותנטי. זהו, וכן אני גם רוצה לספר שאנחנו נעשה גם סדנה באמצע חודש, בתקופה של הירח המלא, שכל האנרגיה נורא נורא חיה. אז אנחנו נעשה גם, זה יהיה בתשלום, זה לא יהיה כמו עכשיו. סדנה שמדברת על אותנטיות, על מסכות, מי שתרצה באהבה. וזהו, בינתיים, תודה למי שכן הייתה. אני אפסיק את ההקלטה.